לא יודע אם אפילו סיימנו את השיר. טוב, מירושלים, בוא ניסע לעיר שדווקא אמורה יותר לקבל ולאהוב אתכם, הרצליה. עסק שחור. מירה, אולי תתחיל אתה, כי אמרת לי שיש לך שם איזה נסיעה קשוחה עד להופעה. דרך אגב, זה לא נראה לי שזה היה עסק שחור, זה היה איזה מופע גלגלץ כזה. לתחילת הקיץ, היה איזה אירוע גדול בהרצליה. בקיני, קיץ, באווירה הזאת, חוף ים. בחוף הצוק בהרצליה. כן. שידרו את כל המופע ברדיו. בערב, יש ליינאפ מאוד ארוך, שאני לא זוכר מי הוא, כי לא ממש הייתי בהופעה הזאת. חלק מהסיעות היה, שזה היה גם, שזה היה שידור ישיר. היה שידור ישיר, וזה אולי איזה ערב חג או משהו, אני לא זוכר, כי יצאתי מיבנה הרבה לפני הזמן, אז גרתי ביבנה כדי להגיע להרצליה, ואני רק יוצא מיבנה, ואני עומד בפקק. ואני נוסע בפקק בכיף, ושומע את ההופעה, בדיוק, וכל הזמן אומרים, אני זוכר ברדיו, עוד 105 דקות, שבק עולים לבמה, ומירו לא... ואני שומע, ולאט לאט, כן, כאילו אני נהנה מלשמוע את ההופעה ברדיו, אבל אני קולט שכאילו פתאום אנחנו צריכים לעלות עוד מעט, כן? ואני איפה? אני עוד לא בראשון. כן. לא זזים. וואו. לא זזים. זה גם לפני שיש טלפון, שאתה יכול לבקש שמישהו ייקח אותך. ואתה מתחיל להתעצבן. היית שולח יונה. אתה מתחיל להתעצבן. טלגרם. ולהזיע, אתה לא יודע מה קורה, כי what the fuck, מה אני עושה? הנה, אני צריך לעלות לבמה, אני זוכר, אני יוצא מהחוף. אחי, הדרך למטה. אז זו ראשון כבר אמרתי, על הפאק העולם, אנחנו אחרי הרכב הזה אנחנו עולים, אין מה לעשות. כל הזמן אומרים לו ברדיו, עוד 10 דקות. אני חותך... עוד 5 דקות. אז אני חותך דרך השוליים, כן? זו פעם אני חושב יחידה שעשיתי כזה דבר. ברור. זה גם מקרה חירום, יש לך צ'קלקה כזאת. זה ישנו עוד חבר'ה, זה חוק הייתי. ישר עצרה אותי משטרה כמובן. ישר עצרה אותי משטרה, איזה 1500 כנס, אני לא יודע what the fuck זה היה, מבטבט את הזמן, אני שומע כאילו ההופעה, והשוטר בזה, אני את השכל, כאילו אתה רוצה למות. עוד פעם נכנסתי, אחרי שהוא עצר אותי, המשכתי לנסוע, כאילו, לא יודע איך. אני מגיע להרצליה, אי אפשר להתקרב, כאילו, כל הקהל נוסע, וכולם המכוניות שלהם, ופקק, אתה יודע, מטורף. שודר גם ברדיו. ברדיו, הנה, עכשיו שבק, אני שומע... בית, שין, שומע ברדיו, כאילו, אני כבר במחסום, השוטר במחסום לא נותן לי להיכנס. לא. אני כאילו כבר סגול מהעצבים, לא נותן לי להיכנס. מה, לא מזהה אותך? אתה לא מורא את ה... אני לא יודע, השארתי את האוטו, לא זוכר מה, התחלתי לרוץ. השארתי את האוטו ככה, באמצע הזה, בכניסה, התחלתי לרוץ. רצו אליי שוטרים, תפסו אותי. הפילו אותי. עד שהם, אני לא יודע איך, כאילו, מה קרה, לקחו אותי לניידת, אני בתוך הניידת, עד שהגיע מישהו מההפקה, אני כבר בתוך, כאילו, אני מאחורי, אתה יודע, בחניון של ההפקה, הרצליה המזדהן הזה, של הצוק. והיה מישהו מההפקה, הצליח, חילץ אותי, ומשם ישר אני על הבמה. כאילו, פתאום אתה על הבמה. והקהל כבר בעצבים, וזה אני על הבמה. וואי, וזה היה כן. חמי, אתה חייב לדבר על המיקרופון. אני חייב להגיד, זה אחד הכניסות המרשימות של מירו, שהוא בא עם ניידת. ואז אנחנו שרים... לבמה ומיד לבמה. ואז אנחנו שרים את שיר הגנג'ה. הגנג'ה. זה שיר כיף לקיץ. אחד הכיפים בעולם. אדון שוטר, כן, כמה שהמילים שם בשיר הגנג'ה, כן, הכל נגד המשטרה. לא, חס וחלילה, לא נגד המשטרה. אבל השוטרים במקום, שרבתי איתם קודם, לא אהבו את השיט הזה שאנחנו שרים את זה עליו. ברור. ואז הם התחילו לאיים עלינו. לא, ואחד באמצע השיר, המאבטח שאמור לשמור עלינו, הוא מצביע עלינו, ואז עושה את התנועה הזאת עם הגרון. לא מאמין לך. חכו אחרי ההופעה. שאחרי ההופעה יעצרו אותנו, whatever. נזיין אתכם. שוטר מאבטח שאמור להבטח את ההופעה. המאבטח שאמור, גם קרו כמה פעמים כאלה, כן? לא נתפס, אה? המאבטח עושה לנו תנועה, ואז נגמר השיר, ומוקי... שרום, אתם שומעים מה קרה עכשיו? כמובן, מוקי, רק ידליק הכל. השוטר הבן זונה הזה אומר לי שאחרי ההופעה הוא הולך לעצור אותנו ולזיין אותנו. וואו. ואני רואה את השוטר עוד יותר. עוד יותר, כבר מוציא. אדום כבר בטח. כן. אני חושב שמאז, כאילו, די... אחרי ההופעה הזאת ברחנו. כן.
ומאז אני חושב שהתחילו לעצור אותנו באופן תדיר, משטרות... כן, זה בדרך נהיה הדיבור אצלכם בתחנות, שומעים, החבר'ה האלה מיבנה... זה סיפור של רוטנקלן, זה כאילו, אני אכלתי מהם את All Dirty Bastard כאילו בסיפור הזה לגמרי, זה כאילו סיפור של רוטנק. הורסים לנו, כן, המשטרות סגרו לנו המון המון אופן. זה אחד ה... וואו. שהמשטרה אהבו אותנו. כי תמיד אנחנו היינו כאלה טובים בהופעות שאף אחד לא רצה להופיע אחרינו. אתה מבין? Nice. אז תמיד היינו כזה בסוף. אז תמיד סגרנו כאילו כל פסטיבל כאילו נגמר כמעט במשטרה. כי תמיד מישהו הזמין בסוף משטרה בהופעה שלנו. והיה למזל, כי אם זה היה בשש, הפסטיבל היה נסגר בשש, כן? מזל שלהם.